אתם תתחלקו לארבע קבוצות עם נציג, תעשו ניתוח וידאו על נושאים שאנחנו נותנים לכם, וצריך להיות, לתחום את זה בארבעה פרמטרים. מה היה טוב, מה היה לא טוב, מה הבנתם ממנו, ובסוף אתם צריכים לחבר אספה. אספה צריכה להיות 5 דקות מקסימום, והאספה צריכה להעביר את המסרים בצורה הכי טובה, ויש תחרות, ולכן השופטים. Yeah, but you can change my place. You don't need to stay, you need to start on one and you're going to be able to work with it. בקטע הזה אנחנו רואים בבירור שיש לנו המון שטחים בצדדים. טוב, אני חושב שמגיע להם 7. נטע.